5 הדברים ששינו לי את המציאות. הדבר הראשון הוא כתיבת יומן. היומן היה ועדיין אחד הכלים החזקים שעוזרים לי לשחרר מחשבות, להבין את מה שבאמת עובר עליי ולראות דברים בצורה ברורה יותר. תנסו לכתוב, זה יכול לשנות הרבה. הדבר השני הוא הקשבה למילים שלך, כי הן יוצרות את המציאות שלך. התחלתי לשים לב למה שאני אומר וראיתי איך כל מילה משנה את הדרך שבה אני רואה את העולם ואת עצמי. הדבר השלישי הוא למצוא מנטור. הגעתי למקום שבו הבנתי כמה זה חשוב להסתמך על מישהו מנוסה. לואיז היי הייתה ועדיין המנטורית שלי לחיים. היא לימדה אותי להסתכל על החיים בזווית בריאה ואוהבת. הדבר הרביעי הוא לעשות תחביבים. כשאני עוסק במשהו שאני אוהב, כמו לנגן בגיטרה או פסנתר, או אפילו להתחיל לגבש תחביבים חדשים כמו גידול צמחים או יוגה, זה לא רק מפנה לי זמן. זה נותן לי מקום לשחרר את הלחץ, להרגיש יותר חופשי ולהתחבר לעצמי באמת. הדבר החמישי הוא לצאת מאזור הנוחות. הדבר שהכי שינה את הדרך שבה אני רואה את העולם היה להבין שצמיחה אמיתית קורית רק כשאני יוצא מאזור הנוחות שלי. זה יכול להיות דבר קטן כמו לנסות משהו חדש או לקחת סיכון שמעולם לא לקחתי. אל תשכחו שכל שינוי קטן יכול להוביל לתוצאה גדולה. תנו לעצמכם את ההזדמנות לקחת את הצד הראשון ותראו איך העולם מתחיל להיראות אחרת.